pensa que él vaya. Omicruni ha orel rueno vil tira el humo semine ma donde huevo la cabotiaba. Soy la cabotó, la cabotó, la cabotiaba. זה מבוסס על סיפור אמיתי. טוב, בבקשה אליכן. רגע, למצגת, אחרי שהן מסיימות את המילים שלהן, אז יש עוד שקופית, הפתעה. מציעים לחינו. אוקיי, בהצלחה. במונחים של היום, ארקד שלו קורלי הוא עוד מלחין מרוק, שיצירותיו מנוגנות מדי פעם ונחשבות שגרתיות למדי. אך בחייו הוא היה אחד המלחינים המצליחים והמשפיעים באיטליה ובכל אירופה. הוא פיתח צורת מוזיקליות חדשניות שהפכו ליסודות במוזיקה הקאמרית ובכלל במוזיקה כלית, והיה המלחין הראשון שהתפרסם בזכות המוזיקה הכלית שלו. חלק מיצירותיו נשמעות כיום צפויות דווקא בגלל השפעתו הגדולה. התבניות שלו הפכו לקלישאה, כי רבים כל כך חיכו אותן. חלקם, מן הסתם, ליותר דמיון ויצירתיות. אך השאלה האמיתית היא, איך בכלל ידע כל